כאן עכשיו יש נפילה גדולה למשטר, ושהרב לפני 20 שנה הביא ראיות מחז"ל שכשאיראן נופלת, ספר רגליו של משיח. מצד שני כולם מפחדים, אומרים מי יודע מה יהיה השבת, רוצים לשמוע את הרב. הרב יכול להגיד משהו? בחולצה אפילו. מה הרב רוצה להגיד? מי שעכשיו לא שובר שבת, הרב קוק אומר, זה פשוט, הוא פשוט הורג את עם ישראל. אנחנו בהזדמנות פז, בזמן של עת רצון. במקום לעסוק בפחד, לפחד מהעבירות, הרב אומר. השבת, עד עכשיו מי שלא שמר הוא פספס בגדול, אבל עכשיו זה הפספוס הענק. כל שבת צועקת לשמיים, תשמרו אותי, אתם מפחדים מטילים, אתם מפחדים מפרס, אתם יודעים איפה חמינאי הולך עוד מעט. אנחנו רוצים להיות... אם מחוללים את השבת... שבת צועקת במוצאי שבת, תהרגו אותי, חיללו אותי, וזה מביא את כל הסכנה. אין מה לפחד משום דבר, רק שמירת שבת. בעיקר גילוי שבת אומר הרב זה הרכבים שנוסעים. הרב אומר שהוא לא יכול לצאת לרחוב, מזמינים אותו להיות סנדק, הוא לא יוצא. למה? מהפחד שהוא יראה רכב. רק לעבור כביש אני לא מסוגל, הרב אומר. לכן מוריי ורבותיי, מי שמחפש, הרבה שאלו מה הרב קוק אומר, הרב קוק אומר לכולם, נכון שיש פה סימני גאולה בנפילת המשטר, ולא הוא אומר את זה, אבל תדעו לכם שזה לא העיקר לדבר, העיקר לשמור. והרב אמר שצריך להדגיש שסימני גאולה זה לא מספיק, אנחנו צריכים להיות חלק מהגאולה.